כריתה רדיקלית של ההרמונית, זה בעצם הטיפול לסרטן ההרמונית כשהוא ממוקם. היום רוב הניתוחים נעשים בסיוע רובוט וינצ'י. הרובוט מאפשר לנו בעצם לעבוד עם הגדלה של פי 10, ולעבוד דרך חתכים קטנים שדרכם אנחנו מכניסים מכשירים מאוד קטנים ומדייקים עד למילימטר. אנחנו מסירים את ההרמונית ואת שלפוחיות הזרע, ולעיתים כשהדרגת גידול גבוהה או מחייבת, אנחנו מוצאים גם בלוטות לימפה שנמצאות בסמוך. בגלל שאנחנו מפרידים בין ההרמונית והסוגר ותופרים מחדש, לוקח זמן שזה בין שבוע לחודש עד שהסוגר חוזר לתפקד. מבחינת החולה הוא ירגיש בדליפת שתן במאמץ, וזה חולף תוך מספר שבועות. מבחינת יחסי מין זה קצת יותר מורכב. החולה בעצם לא תהיה לו יותר שפיכה. מבחינת הזקפה, אנחנו משתדלים מאוד לשמור על העצבים של הזקפה, ועל ידי כך, בעד 60-70% מהחולים, הזקפה תחזור. זהו תהליך ארוך שאם החול יימשך עד שנה. הניתוחים בדרך הזאת מאפשרים לנו להפחית את הסיבוכים, ולהקל על החולה לחזור לחיי היום-יום, מפני שאין חתך, וככה ההחלמה יותר מהירה.